היי שדה. היי. מה שלומך? בסדר, מה איתך? בסדר, משעמם לי המון. מה את עושה? גם לי משעמם, אני בבית. אולי תבוא ונעשה משהו. טוב, בסדר. אז אני באה תוך כמה דקות. טוב, אני מחכה לך. יאללה, בוא. ביי. בסדר, אני מחכה לך מזמן. למה איחרת? היה המון פקקים בדרך, מה לעשות? אני מצטערת. אין בעיה. את לא תאמיני מה קרה אתמול בבית הספר. מה קרה? אוי ואבוי, מה זה? תפוחים. וואלה, אני יודעת שזה תפוחים. מה קרה להם? אין לי מושג, הכנתי אותם מזמן קצר. זה מאוד מגעיל, אז אולי זו תופעה כימית? כן, אולי. את רוצה שנלך למורה הכימיה בבית הספר כן, שלנו? בטוח. נשאל אותו. רוצה לשתות קולה? אי אפשר. שלום. שלום. שלום בנות. רצינו לשאול אותך משהו, אם יש לך זמן פנוי. כן, בטח. אתמול הייתי אצל שדה והכינה לי תפוחים. זאת התמונה של התפוחים מאתמול. האם זו תופעה כימית? כן, זו תופעה כימית שנקראת השחמה אנזימטית, שמתרחשת כשחותכים את התפוחים בנוכחות מספר גורמים. הגורם הראשון זה חמצן מן האוויר ויוני הנחושת שנמצאים בתפוחים. האנזים האחראי על התופעה נקרא פינולז, שפועל על הפינולים שנמצאים בתפוחים. אבל מדוע ההשחמה אינה מתרחשת לפני שחותכים את התפוחים? הפינול נמצא בתוך התאים, ואילו האנזים מחוץ לתאים. בעת החיתוך נפגעות תרכומות התפוח ושני החומרים באים במגע אחד עם השני ועם החמצן. ומה גורם להופעת הצבע החום? אחרי שמתרחשת סדרת תגובות כימיות, נוצר מלנין בעל צבע כהה, שהוא גם משמש מחסום לכניסת חיידקים לפרי הפגוע. ההשחמה עלולה לפגוע באורך חיי המדף של מוצרי מזון רבים. איך ניתן למנוע את ההשחמה? בואו נעשה ניסוי ונענה על השאלה. ניתן למנוע את ההשחמה על ידי הפרעה לאחד הגורמים, למשל מניעת כניסת חמצן השרה את הפרי בסביבה חומצית כמו מיץ לימון שמכיל חומצה ציטרית, או במים, כך נוצר נתק מהאוויר וההשחמה נפסקת. הפעולות הללו יפחיתו את פעולות האנזים או יהרסו אותם, וכך תימנע ההשחמה.